אני רוצה להגיד לכם משהו, רבותיי. בהרצליה, לפני שנתיים, יצאתי מסוכת אבלים של שלושה בנים שקברו את אמא שלהם, שאני רוצה להגיד לכם משהו, שזה פעם ראשונה אני חושב שאני רואה שהחברה שלהם לא מופיעה לשולחנות פה בבקבוקים. פעם ראשונה. שאני נמצא, נראה לי בהזכרה, שזה לא מופיע. מאוד עשירים. מאוד. שני בנים, שני מנכלים של חברה, והבן השלישי, אלוף משנה בצהל. והלכתי לדרוש שמה. אחרי הדרשה שנתתי, יצא אחרי אחד הבנים. אמר לי, אני יכול לבקש ממך משהו? אמרתי לו, תראה, אם זה קשור בכסף, זה לא המקום. אמר לי, לא בכסף. קשור, אבל לא בכסף. אמרתי לו, מה שנתתם לי זה מספיק, לא צריך עוד. אמר לי, לא, זה לא קשור לזה. אני יכול לבקש ממך משהו? אמר לי, אני יכול לבקש ממך משהו? אמרתי לו, מה? אמר לי, תראה, אתה יודע במה אני ואחי עוסקים, נכון? אמרתי לו, נכון. אתה יודע שאח שלי הוא אלוף משנה בצהל, נכון? אמרתי לו, נכון. אני יכול לבקש ממך משהו? אמר לי, מה? אמר לי, אני ואחי השני ניתן לך כל חודש סכום, תגיד על אמא שלנו קדיש. פשוט אין לנו זמן לרוץ מהבית כנסת הזה לבית כנסת הזה, אתה יודע, עסוקים מאוד. אמרתי לו, וכי אמא שלך אותי גידלה? אמר לי, מה? וכי אמא שלך רצה איתי לחיסונים? אמר לי, מה? אמר לי, לא הבנתי, בזכות מי נהיית כזה מנכ״ל? בזכות מי אח שלך נהיה צ'יף קומנדר בצבא? בזכות מי? בזכות אמא שלך שגידלה אותך, רצה אחריך, דאגה לך, אוכל, שתייה, בתי ספר, צבא, מה לא? ואתה רוצה שאני אגיד אליה קדיש? מאיפה יצא המנהג הזה? זה רק שאין בנים עושים את זה. ואתם שלוש בנים. מאיפה נהיינו דור כזה של כפויי טובה? מאיפה? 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 פה בקריית משה, לא רחוק, יצאתי מאיזה שיבה. איזה ילד שקבר את אמא שלו, מסכן. איך הוא בכה? הוא תפס לי את הבגדים. רבנו, אני מתחנן שאמא שלי תחזור! היא לא יכולה לחזור! לא דיברתי את 10 שנים! בכה לי, חיבקתי אותו, מה אני אגיד לו? ההורים עוד חיים? תכבד אותם. תנצל את הרגע הזה איתם. תאהב אותם, תחבק אותם. תעשה להם הכל. והגמרא אומרת, כל שכן שהם לא חיים. שהם תלויים בך. בעולם הבא אתה מוביל. בעולם הבא אתה מדליק להם את האור. ומה זה האור? זה התורה. כל דבר שאתה עושה, כל דבר שאתה מברך, כל דבר שאתה עושה שיעור תורה, כמו שהמשפחה היקרה הזאת היום עשתה, לנשמת אמא שלהם,